אז שלום לכם, קודם כל תודה רבה לכם שאתם פה, ברוכים הבאים, אני ממש שמחה שהצטרפתם. אז קוראים לי לאה פרנק, אני קצת אציג את עצמי עבור אלה מכם שלא מכירים אותי. אני גרה בראשון לציון, אני אימא לשתי בנות. במקצוע אני באה מתחום הסרטים, אני במאית של סרטים דוקומנטריים, בעברית אומרים סרטי תעודה. עבדתי שנים כעורכת וידאו, ככתבת וגם כצלמת וידאו, ואני גם מנחה קבוצות שקשורות בוידאו. ונכנסתי לאולם הקסום הזה בלי שום ידע. והיום אני מקדמת בריאות עם המוצרים של דוטרה בערך 4.5 שנים האחרונות. עכשיו, כמובן אנחנו התאספנו כאן בשביל לדבר על ההזדמנות שנקראת דוטרה. השמנים של דוטרה הם עשו שינוי ענק, הנה רגע אני רואה שאנשים מצטרפים, השינויים של דוטרה הם עשו שינוי מאוד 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 גדול בבית שלי, מהרבה מאוד בחינות. אך בעיקר מה שאני רוצה לדבר עליו זה שהם נתרו פתרון לרוב האתגרים הבריאותיים שהיו לנו בבית. זה ממש הדהים אותי, מה יכולות לעשות כמה טיפות בלבד של שמן אתרי טהור. קודם כל, כמובן תודה רבה לכם שאתם פה, ואני רוצה להגיד שהמטרה של המפגש הזה, שאלו מכם שהם חדשים, שתבינו את הכוח של השמנים האתרים, ושתבינו איך הם יכולים לשנות גם את החיים שלכם, כמו שהם שינו את החיים שלי. אז ככה, אני באמת חוויתי דברים מאוד מאוד חזקים, וכל כך התרשמתי, שלא יכולתי להתאפק ולשמור את כל הטוב הזה לעצמי. ראיתי כל כך הרבה אנשים שנעזרו בשמנים האתרים, במצבים ממש שונים של חוסר נוחות, של סבל פיזי, של סבל רגשי, וכדי לקחת אחריות על הבריאות שלנו, שעל זה אנחנו נדבר, אנחנו צריכים כמה קופסאות של שנים אתרים וקצת הדרכה. זאת בעצם ההתחלה, ולכן אנחנו כאן. עכשיו אנחנו נדבר על שלושה דברים עיקריים, ככה שעה הקרובה, כאילו פחות, אוקיי? אנחנו נדבר על מה הם שמנים אתרים, איך להשתמש בהם, ואיך להשיג אותם לבית שלכם, שזה הבסיס, וכמובן, מה עוד אפשר לעשות עם ההזדמנות הזאת שנקראת דוטרה. ההזרחה הזאת תהיה בערך 45 דקות עד 50 במשהו דקות, ואם אני לא אספיק לענות על כל השאלות שלכם, יהיו לכם שאלות, תפנו לבן אדם שהזמין אתכם היום, והוא ישמח לתת לכם תמיכה, וכמובן אתם יכולים לכתוב לי גם באופן אישי, ואני אשמח להדריך ולתת תמיכה. אז ככה, בטח חלק גדול מכם שואלים את עצמם, מה אני עושה כמקדמת בריאות של דוטרה, כן? כמקדמת בריאות של דוטרה. מה זה בעצם אומר? אני רוצה להגיד לכם שיש לי את העבודה הנפלאה ביותר, או אפשר להגיד העסק הנפלאה ביותר, ואם זה משהו שבסוף המצגת הזאת מעניין אתכם לשמוע עליו יותר, דברו עם מי שהזמין אתכם היום למפגש, או תפנו אליי, כדי שנוכל לתת לכם יותר פרטים. אז ככה, בואו באמת נתחיל. לא במוזיקה, למרות שהשיר הזה פצצה. אוקיי, אז ככה. בואו עכשיו נסתכל על מה הם האפשרויות שלנו. המשולש שאתם רואים כאן, למטה בצד ימין, הוא משולש שמייצג את הגישה המודרנית. אוקיי? מהי הגישה המודרנית? היא גישה שמתמקדת בניהול סימפטומים, בניהול תסמינים, ולא כל כך בשורש הבעיה. כשלמשל, בואו נדבר על, כן, כמובן שלא נדע, אבל בואו נדבר על זה ששברתם משהו, אוקיי? יד, רגל, משהו כזה. במקרה כזה, הטיפול הרפואי המודרני הוא גם מצוין וגם מאוד מוערך, כן? אבל מערכת שהיא מתמקדת בטיפול במצבי משבר, משאירה פער בטיפול הבריאותי. ברוב המקרים, מערכת הבריאות הנוכחית, זאת שאנחנו מכירים, היא בכלל לא נועדה לתמוך בנו ביום-יום. היא נועדה לתמוך בנו מעבר לנקודה מסוימת, כשמשהו כבר לא תקין. במילים אחרות,
זה משאיר בעצם את הבריאות בידיים שלנו. אנחנו בעצמנו אחראים על הבריאות שלנו. בנוסף, הגישה המודרנית מיוצרת מחומרים סינתטיים, מעובדים, שיש להם תופעות לוואי ידועות ולא ידועות, ולאחר השקעה של 6.5 טריליון דולר בשנה בשירותי בריאות גלובליים, אנחנו יכולים לשאול את עצמנו, האם אנחנו בריאים יותר? עכשיו בואו נראה מה אומרת הגישה הטבעית, אוקיי? שזו גם הגישה של דוטרה. המשולש השני שאתם רואים עכשיו בצד שמאל למטה, הוא מייצג את הגישה הטבעית. היא מתייחסת לרעיון שלגוף שלנו יש צרכים, ואם הצרכים האלה לא נענים, יכולים להיווצר אתגרים בריאותיים. לכן הפוקוס כאן הוא על יצירת הרגלים יומיומיים מכוונים שמטרתם לשמור ולשפר את הבריאות. במילים אחרות, המטרה היא לא רק לנסות להיות חסרי סימפטומים, כן? המטרה שלנו היא לחיות חיים טובים. ומכיוון שההתמקדות היא בשימוש בפתרונות בטוחים וטבעיים, יש לנו אפשרויות אחרות מלבד חומרים מעשי ידי אדם וחומרים סינתטיים. וכאן נכנסים השמנים, אוקיי? בין אם הם עונים על צרכים בסיסיים של הגוף, או נותנים פתרון לשורש הבעיה, אנחנו מדברים על אותה גישה, זאת גישה זהה. לוודא שיש לנו מספיק מהדברים הנכונים, ולהיוותר או להימנע כמה שאפשר יותר מהדברים הלא נכונים, זה מה שהשמנים עושים הכי טוב. אז למי מכם כרגע שצופים, יש כרגע איזשהו בקבוק של שמן אתרי טהור של דוטרה, אם יש כאלה ביניכם, או איזושהי דוגמית אפילו בקבוקון של כמה טיפות, כי באמת אנחנו נדבר עכשיו על עוצמה של כל טיפה, כי כל טיפה היא עולם ומלואו. אני מבקשת לכם שתפתחו. אני למשל אקח כרגע שמן תפוז, אוקיי? שמן תפוז ווילד אורנג', אוקיי? מה אני עושה עם זה? אני שמה לי קצת בתוך היד, אוקיי? ממש טיפה בתוך היד. הופה, פתחתי את התפוז הריק. יש לי פה עוד בקבוק, כן, תפוז אחד נגמר, אז אני שמה לי טיפה בתוך היד. וואי, רק פתחתי את הבקבוק, אני כבר מריחה את זה, אני מרגישה בפרדס של תפוזים, אוקיי? שפשפים ככה את הידיים, שומרים על העיניים, שמים ככה, אוקיי? ונושמים עמוק. טוב, זה, את זה אי אפשר לתאר במילים, זה צריכים לחוות. עכשיו, שימו לב לכמה הריח הוא טרי של תפוז, כמה הוא נקי, כמה הוא טהור, כמה זה מדויק, כמה זה בדיוק הדבר, כן, שאנחנו מכירים כשאנחנו מקלפים תפוז. אוקיי, עכשיו, העוצמה או הריכוז של השמן מאפשרים לו לפעול באופן מיידי, ואני כאן מדברת רק על הריח, כן? זה מביא אותנו לנושא הבא שלנו. מה הם בכלל שמנים אתרים? מאיפה הם באים? אז ככה, בואו תראו. תסתכלו על התמונה הזאת של העלי מנטה, אוקיי? קרה לכם פעם שעשיתם או שראיתם שמישהו משפשף ככה בין הידיים את העלים של המנטה או של צמח אחר, ורק אחר כך מריח את האצבעות. למה עושים את זה? עושים זאת כדי לפוצץ את הסקים האלה, של השמנים האתרים, וככה בעצם להריח את הארומה, אוקיי? הסקים האלה שאתם רואים כאן, אופה, פה, אוקיי? זה תמונה מוגדלת של העלה, אוקיי? שנמצא בצד ימין. התרכובות הארומטיות בתוך הסקים הקטנטנים האלה עוזרות לצמח להגן על עצמו ולשגשג. אנחנו, בני האדם, מקבלים את אותה תועלת כאשר אנחנו משתמשים בשמנים האתרים של הצמחים, והשמנים האתרים יכולים להגיע, במקרה הזה אתם רואים מהעלים, אבל הם יכולים להגיע מהקליפה, כמו שאמרתי, מהעלים, מהשרפים, מהגבעולים, מהפרחים, מהשורשים, ואפילו מהזרעים של הצמחים. ויכול להיות שבאותו צמח יש כמה סוגים של שמנים אתרים. אפשר גם להגיד, שהשמנים האתרים הם המערכת החיסונית של הצמחים. עכשיו ישנם שלושה דברים מגניבים שאני רוצה להזכיר ולדבר אליהם בקשר של השמנים האתרים. השמנים האתרים של דוטרה הם טהורים, אוקיי? הם יעילים ובטיחותיים לשימוש. עוד מעט נרחיב על כל אחד ואחד מהם.
כן? הדבר הראשון הוא שהם טהורים. מה זה אומר? שאין שום דבר שהוסיפו לשמן או שלקחו מהתמציות הצמחיים המדויקות הללו. ובזכות התואר שלהם יש להם יתרונות מאוד מאוד עוצמתיים. זה הופך אותם לבטיחותים לשימוש. זאת אומרת שאפשר להשתמש בשמנים האלה עם תינוקות, עם ילדים, עם מבוגרים ועם קשישים. זה בעצם היה הדבר המגניב הראשון לגבי השמנים היתרים של דוטרה. הם טהורים. שנית, השמנים הם יעילים. דוגמה אחת היא היכולת שלהם לעזור לגוף שלנו להילחם בכל מיני איומים. יש להם דרך יוצב דופן להסתובב מחוץ ובתוך התאים שלנו. הדבר הירוק שאתם רואים כאן, אוקיי, הדבר הירוק והסגול בתמונה, הם מייצגים את מה שהגוף שלנו צריך להתמודד איתו על בסיס יומיומי. יש הרבה דברים שתוקפים את הגוף שלנו. אחת המתנות הגדולות ביותר של השמנים האתרים היא הגודל המולקולרי שלהם. הם מאוד מאוד קטנטנים. זה מאפשר להם לעבור דרך ממברנת התא, להיכנס לתוך התא ולפעול במהירות. Okay, אני רק אבקש מכם לסגור מיקרופונים, לאלה מכם שיש לכם מיקרופונים פתוחים. אוקיי, נראה. אוקיי. אני סוגרת. אוקיי. אז הכימיה של השמנים האתרים, שימו לב עכשיו למה אני אומרת. זה ממש כאילו עשה לי וואו, אוקיי? הכימיה של השמנים האתרים מורכבת מאוד, ולכן האיומים לא יכולים לבנות עמידות למספר העצום של תרכובות כימיות שהם מכילים. בעיניי זה מדהים. וזה היה הדבר המגניב השני בשמנים היתרים. הם סופר יעילים. ויעילים זה אומר שהם עוצמתיים, במילים אחרות פוטנטיים. נדרשת כמות עצומה של חומר צמחי כדי לייצר בקבוק אחד של שמן היתרי. השמנים הם סופר מרוכזים. לדוגמה, צריך בערך 7 קילו של עלי מנטה, רק של העלים, לא של כל הצמח, רק את העלים, 7 קילוגרם של עלי מנטה, כדי ליצור בקבוק של 15 מיליליטר, שזה היה הבקבוק שאני מחזיקה כרגע. תחשבו על כמה חומר צמחי צריך כדי לייצר טיפה אחת בלבד. ותראו כאן, אתם יכולים לראות כאן מה שכתוב, אוקיי? טיפה אחת של שמן היתרי מנטה שווה אם לא יותר ל-28 כוסות תה מנטה. אז מה זה אומר? שאנחנו צריכים להשתמש במעט מאוד כדי לראות תוצאות גדולות. בנוסף ושלישית, השמנים היתרים הם מאוד נגישים, אוקיי? מבחינת המחיר שלהם, אני מתכוונת. זה בעצם, אם אנחנו מסתכלים על כל טיפה כמנה, זה יוצא ממש כמה פרוטות לכל מנה. טיפה אחת של מנטה שווה בערך 7 סנט, שזה בערך 20 אגורות. אוקיי? זה, אם אנחנו משווים את זה אפילו למאסטיק, זה יוצא יותר משתלם. ובבית שלנו אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לא להשתמש בפתרונות הטבעיים האלה. עכשיו, בואו ננסה קצת שמן מנטה, אוקיי? ונחווה כמה הוא באמת חזק, אוקיי? למישהו מכם, אם יש לכם בבית שמן מנטה, ואם יש שמן אחר אפשר גם לעשות את זה, שמים טיפה בתוך היד, משפשפים כמו לפני זה. אני רק פתחתי את הבקבוק, וואו, הכל פורח של מנטה. ואני רוצה להגיד לכם שביחד עם התפוז, זה תערובת מדהימה גם לשוקולד. אפשר לנשום ככה דרך הידיים. אני מרגישה את הריח פה, אוקיי? זה ממש כאילו מטפס, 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 מגיע לי עד לפה. אני מרגישה איך זה פותח לי את כל דרכי הנשימה, איך זה מאיר אותי, איך זה נותן לי הרבה אנרגיה. דרך אגב, זה עוזר גם למיקוד. זה מצוין בזמן נהיגה או לפני נהיגה. עוד דרך שאפשר להשתמש בה, בשמן האתרי של המנטה, כמובן אתם צריכים להיות עם ידיים נקיות,
אני מטפטפת, רגע, אתם כנראה לא רואים, אני מטפטפת טיפה על היד, אני שמה את האגודל של היד השנייה כאן בפנים, אוקיי? ואחר כך אני מדביקה את האגודל שלי על החיך העליון, ואני נשארת ככה כמה שניות, ככה. זה ממש ממש מרגיש איך זה מטפס כזה, וואו. שלא נדבר על מה זה עושה לבריאות החניכיים והפה, אוקיי? הפפרמנט. אז ככה, כמובן שאתם יכולים גם לישום עמוק עם פה פתוח דרך הידיים, זה ממש כמו אינלציה שאתם עושים. זה היה בעצם מה שדיברנו, אז אם אני חוזרת על מה שדיברנו, השמנים האנטריים הם טבעיים, כן, קודם כל הם באים מצמחים, הם יעילים, הם בטיחותים לשימוש, והם גם נגישים, אוקיי? אז בואו נעבור הלאה. עכשיו, בואו נדבר על למה האיכות חשובה. דוקטור דיוויד היל הוא מצוות המייסדים וקצין רפואה ראשי, ויושב ראש הוועדה המייעצת המדעית של דוטרה, אוקיי? אנחנו מדברים פה על דוטרה, שזו חברה אמריקאית, דו זה מתנה, דוטרה זה האדמה, בעצם דוטרה זה מתנת האדמה, ודוקטור דיוויד היל אומר ככה, התכונה החשובה ביותר של שמן אתרי היא התואר שלו, אוקיי? זאת התכונה הכי חשובה, האם השמן האתרי הוא טהור, ולא לא כל השמנים האתרים נוצרו שווים, אוקיי? ישנם שלוש דרגות עיקריות של שמנים אתרים, הראשון הוא סינתטי, אתם יכולים לראות פה את הקטע האפור על התרשים כאן של ההוגה הזאת. על פי בדיקות מעבדה מרובות של צד שלישי, רוב הספקים מוכרים מוצרים עם חומרים מלאכותיים ומסוכנים. השמנים האלה הם חסרי תואר, ולצערנו הם יכולים גם להזיק לגוף. ושמנים האלה נמצאים לא רק כשמן ככה על המדף, אלא הם נמצאים בהרבה מאוד מוצרים, בתוך פסמים, חומרי כביסה, מוצרי גוף, מוצרי טיפוח וכך הלאה, אוקיי? הם מגיעים אליהם. אז פה זה כבר סימן שאלה ראשון לגבי איזה שמנים אנחנו משתמשים, אוקיי? עכשיו, התקן השני של השמנים האתרים הוא תקן של שמנים אתרים למזון. אתם יכולים לראות כאן בירוק. למזון. השמנים האלה נמדדים לפי תקן שנקרא גראס, שהוא נחשב באופן כללי לבטוח יותר. גראס is generally regarded as safe. Okay? זהו תקן שהוא קצת יותר גבוה, כמובן כנדרש, לשימוש פנימי, אך הקבוצה הזאת משמשת בעיקר רק לטעם ולריח של המזון. ושוב, חסרים בשמנים האלה את היתרונות הבריאותיים שאנחנו מדברים עליהם. עכשיו, לעתים קרובות צרכנים מבולבלים וחושבים שקיימת רמה נוספת של איכות של שמנים אתרים שהיא זמינה בשוק. וחשוב לדעת שרבים מהמוצרים שהם מכינים אותם מוצרי בריאות, הם לא באמת עוברים פיקוח של איכות. זה פשוט עזוי, אך מציאות. למוצרים שמשתמשים בעיקר לעיסוי, לארומה או לשימוש קוסמטי, יש סטנדרטים מאוד נמוכים של איכות. מה שמשאיר מקום לחומרי מילוי, לכל מיני סינתטיקות, לחומרים מזהמים אחרים, פשוט להיות חלק מהתמונה הזאת. ואני מבין, אני בטוחה שאתם תסכימו איתי שמגיע לבריאות שלנו, ואני מניחה שגם שלכם, התואר של המוצרים, באמת. חשוב, מה שנמצא סביבנו ונוגע באור שלנו, הוא נכנס לתוך הגוף שלנו. וכך בעצם הגיעו דוטרה, המייסדים של דוטרה, הם יצרו את דוטרה, כי הם ראו את הפער העצום בשוק של השמנים האתרים. זאת הסיבה שדוטרה שמו לעצמם כמשימה לרדוף, או יותר נכון, לשאוף אחרי מה שטהור. והם שמו לעצמה כמטרה, לייצר את השמנים האתרים הטובים ביותר בשוק.
והם קבעו תקן חדש, חדש וחסר תקדים, שהוא נקרא CPTG, כמו שאתם רואים כאן, אוקיי? CPTG זה Certified Pure Tested Grade, החלק הצהוב. זה אומר שכל אצווה חייבת לעבור בדיקות פנימיות ובדיקות מצד שלישי מאוד מחמירות, כדי להבטיח שלא קיימים מזהמים או חומרי מילוי זרים. זה תקן שהוא הרבה יותר גבוה, חורג מדרישות התיוג האורגני, מה שקוראים לזה אורגני, אוקיי? דוטרה משמשת ברשימה מה שנקרא FDA גראס, וכן בהרבה מאוד קריטריונים אחרים, כדי להבטיח שניתן להשתמש ברבים מהשמנים שלהם גם לשימוש פנימי. ועל כל בקבוק של שמן אתרי, שאתם תיקחו בקבוק בודד של שמן אתרי, אתם יכולים לראות שיש שם מספר, אוקיי? אני אנסה ככה לראות, אני לא יודעת אם אתם רואים כאן, רגע אולי, לא, בואו נראה אם יש בקבוק עם מספר שרואים אותו קצת יותר, אוקיי? בכל מקרה יש פה מספר, יש כאלה הנה פה, בלבן, אוקיי? אתם רואים יש פה מספר? זה לפי הצבע המצלמה שלי לא מצליחה לתפוס. המספר הזה זה הוא בעצם שילוב של אותיות ומספרים. לפי המספר הזה אתם יכולים להיכנס לאתר שנקרא Source to You, להכניס את המספר הזה, ואתם יכולים למצוא שם את המונוגרף של אותו שמן. מה זה מונוגרף? ההרכב הכימי של אותו שמן. המידע הזה הוא זמין לכולם. כל מי שרוצה, כל מי שתופס בקבוק, יכול לראות את זה. תאמינו לי, זה פשוט מדהים. אין חברה אחרת שעושה את זה. אוקיי? ולכן, פה מדובר לא בלסמוך על איזושהי חברה, או לסמוך על איזשהו יצרן, להגיד, אני סומכת עליהם כי אני מכירה אותם, כי אני משתמשת בהם הרבה זמן, כי הם נראים לי אנשים טובים. פה יש הוכחה מדעית, אוקיי? שזה שילוב של השניים. והעניין הוא כזה, שהתואר משפיע על העוצמה, והעוצמה מתייחסת למידת היעילות של השמן. מאוד חשוב איפה הצמח גדל, איך ומתי הוא נקטף, ואיך הוא מזוקק, כל מה שמשפיע על הכימיה ועל העקביות של הכימיה. כשאנחנו משתמשים באיזשהו שמן אתרי, אנחנו רוצים שהוא יעבוד באותה צורה בכל פעם. וככל שהאיכות טובה יותר והבקרה טובה יותר, השמנים עובדים טוב יותר עם ולמען הגוף שלנו. בקיצור, לסיכום, מה שאני רוצה להגיד ולסכם, זה שאם, בין אם השמנים הם סינתטיים או שהם טהורים, הם נכנסים לגוף שלנו דרך מערכת הנשימה, הם נכנסים לזרם הדם שלנו ולכל תא ותא. וזו המתנה הגדולה של השמנים הטהורים. וזו הסיבה להימנע מחומרים סינתטיים. ואני כאן היום כדי לעזור לכם לדעת איך להשתמש רק בשמנים טהורים. אחרת, כל הדברים שאנחנו הולכים לדבר עליהם מפה והלאה הם פשוט לא רלוונטיים. אז ככה, בואו נראה איך משתמשים בשמנים אתרים. יש בעצם שלוש דרכים עיקריות לשימוש בשמנים אתרים. בהערכה, בשימוש מקומי שנקרא גם מריחה על האור, או בשימוש פנימי. ואתם יכולים לראות את שלושתם כאן. אם ערכתם כבר את אחד השמנים כמו שעשינו לפני זה, חוויתם את השימוש הארומטי, אוקיי? שתי הסיבות העיקריות לשיטה הזאת בהערכה, הם בעצם לנקות את האוויר, האוויר שאנחנו נושמים, וזה שנמצא בחללים סביבנו, והסיבה השנייה היא ליצירת אווירה מסוימת. מה הכוונה ליצירת אווירה מסוימת? באמצעות הערכה, דרך מערכת הנשימה, מולקולות השמן האתרי עוברות ישר לתוך המערכת הלימבית, תוך פחות מ-30 שניות. ובעצם ככה הן משפיעות על המצב הרגשי שלנו. אוקיי? ושזה מדהים, דרך אגב, כן? ואפשר להשתמש ב... יש כמה דרכים לשימוש בהערכה. אפשר... ליצור חוויה ארומטית, פשוט על ידי זה שנושמים דרך הבקבוק, ישר מהבקבוק, ולשאוף דרך כפות הידיים. אפשר להכין ספרי ופשוט לרסס ספרי, אפשר להשתמש כבושם,
על ידי רולר או אפילו השמן, כן, לשים בתוך השיער, לשים בנקודות דוחפת, כבושם, ואפשר להשתמש גם בדיפוזר, אוקיי, או מפיץ ריח, אוקיי, אני אראה לכם את הדיפוזר שלי, זה דיפוזר, יש לו רק שני חלקים, אתם רואים, חלק עליון, חלק תחתון, זה מכשיר חשמלי, נכנס, קודם כל ממלאים עד, עד הנקודה האדומה, שמים פה כמה טיפות של שמן, סוגרים, מחברים לחשמל ומפעילים, יש לזה אפילו מנורת לילה, אוקיי? אני כרגע יש לי דיפוזר כזה שפועל שם מאחורי המחשב שלי, ויש בפנים, נחשו, תפוז ומנטה ביחד, שילוב מנצח, אוקיי? אז זה דרך אחת, וככה בעצם כל בני הבית או כל האנשים שנכנסים לתוך החלל נהנים מהתכונות והסגולות של השמנים האתרים. הדרך השנייה להשתמש בשמנים אתרים היא מקומית, אוקיי? זה אומר מריחת שמנים אתרים על האור, אוקיי? שימו לב, פה למשל יש לכם את ה-Deep Blue, שזה בקבוקון קטן וחמוד, Deep Blue זה כחול עמוק. אותו ניתן למרוח לדוגמה על שרירים היפים, כדי להקל ולהרגיע. אני גם אוהבת להשתמש בשמנים אתרים במריחה על כפות הרגליים. רק על כפות הרגליים אפשר לעשות הדרכה נפרדת, כן? עכשיו כשמדובר בילדים קטנים, או אנשים בעלי אור רגיש, או סיבות אחרות, יש לדלל את השמנים בשמן קוקוס מופרד, fractionated coconut oil של דוטרה, כשמן נשא, אוקיי? או שמן נשא אחר. ופה אני רוצה רק לחדד ש... אומרים שמן אתרי, אבל זה לא באמת שמן, זה לא שמן זית או שמן חמניות, כן? זה לא שמן שאנחנו, אנחנו לא יכולים לתגן משהו בשמן אתרי, אבל השמן אתרי הוא בעצם בשביל לדלל אותו, צריך לדלל אותו בשמן נשא, כי כפי שאנחנו יודעים, מים לא מדללים שמן. עכשיו, ישנם כמה שמנים אתרים שמאוד מאוד חזקים בכימיה שלהם, והם תמיד חייבים דילול לפני המריחה, לא יעזור, לא שמים אותם ישירות על האור, כדי לא לגרום לאיזושהי גירוד, כן, על האור. הדילול לא מוריד מיעילות השמן היתר, סופר חשוב להבין, אוקיי? זה לא שדיללתם אותו, אז תקבלו פחות. הדרך השלישית להשתמש בשמנים היא בשימוש פנימי, אוקיי? כפי שאנחנו רואים פה. כבר דיברנו על חשיבות התואר במיוחד לשימוש פנימי. אני רוצה להגיד לכם שעל שימוש פנימי כמעט ולא מדברים מחוץ לדוטרה. ותקן האיכות שנקרא CPTG הוא בטוח לחלוטין לבליעה, כאשר השמן האתרי מסומן לשימוש פנימי. נראה לכם פה. אוקיי? דיברנו על סימון. זה לא דומה כמעט לאף מותג אחר. כמובן, חשוב לשים לב שכל מה שאני אומרת כאן כרגע, כן, מתייחס לשמנים האתרים, אני מצטערת שאני חוזרת על זה, אבל זה סופר חשוב שמה שאני אומרת עכשיו, בעיקר שימוש הפנימי, מתייחס לשמנים התיאורים של דוטרה, ולא לשמנים שאתם יכולים לקנות ב, לא יודעת מה, בית מרקחת או חנות מקולת. כל, כן, אז איך אפשר להשתמש בשמנים האתרים לשימוש פנימי? יש שמנים שאפשר פשוט לשים ישירות טיפה מתחת ללשון, אני למשל עושה את זה כל יום עם הקופאיבה והלבונה, אוקיי? פשוט טיפה מתחת ללשון. אפשר לשים פשוט טיפה בקוס מים, אוקיי? לשמנים שהם לא כל כך חזקים, כי הם לא צריכים דילול, בעצם דילול של שמן נשא, או אפשר לשים אותם בתוך קפסולה ריקה, כן? יש קפסולות של דוטרה, אין לי כרגע פה, אבל קפסולות של דוטרה שהם בשני חלקים כאלה נפתחים, מטפטפים, סוגרים ובולים. וכמובן, אפשר גם לבשל איתם, עם השמנים האתרים. ומה שחשוב, לזכור את הכלל הראשוני, תמיד מתחילים עם טיפה אחת בלבד. עכשיו, המדע ממשיך להתפתח ומראה לנו שללקיחת שמנים האתרים פנימה, יש השפעה מאוד עוצמתית על כל מערכות הגוף, על כל האיברים והתאים, בדרכים מאוד מאוד ייחודיות. בין היתר, אני סתם אתן דוגמאות, הם יכולים לעזור עם בריאות המעיים, עם מערכת השתן, עם מערכת הנשימה, עם הפריון, וגם לשפר את המראה האור מבפנים החוצה. וכאן אני רוצה להגיד שאתם יכולים ללמוד על
כל הדרכים איך להשתמש בשמנים היתרים, על הסגולות שלהם, בקבוצה שלנו יש המון המון הדרכות, יש המון סרטונים מוקלטים, יש קורסים, יש מפגשים לייב, יש מפגשים אונליין, רק אם תצטרפו לקבוצה שלנו אתם יכולים ליהנות מכל ההדרכות האלה, עם כל הידע ועם כל התמיכה של הקבוצה, וכמובן תמיכה של הבן אדם שהזמין אתכם להצטרף למועדון שנקרא דוטרה. עכשיו ככה, זה החלק האהוב עליי, בדרך כלל. אני רוצה לבקש מכם, כל אחד ואחת מכם, לרשום, לחשוב קודם, ולרשום את סדרי העדיפויות הבריאותיים העליונים שלכם, אוקיי? שלא. כדי שתוכלו לגלות את הפתרונות שהשמנים היתרים יכולים להציע לכם. בהתחלה, אתם זוכרים, דיברתי על זה שכל מה שצריכים זה לקחת אחריות על הבריאות שלנו, זה קופסה של שמנים וכמה מוצרים וקצת הדרכה. אז כאן אני רוצה לחדד שלקבוצה שלנו יש אתר אינטרנט בעברית, ושם אתם יכולים לקרוא על כל מוצר ומוצר, שזה בעצם מונגש וקיים כל הזמן בעברית, והשאר הדברים כבר הזכרתי, שיש לנו הרבה מאוד הדרכות בעברית כמובן, בלייב, במפגשים וככה הלאה. עכשיו אני זוכרת שיום אחד עוד בהתחלה, ממש בהתחלה, הייתי באולי איזה הדרכה או שתיים, ועוד לא ידעתי מה זה בכלל שמן היתרי, כן? כאילו ממש התחלתי מאפס, והייתי עם הבת שלי בגינה, והיו לי כמה שמנים בתיק, והיא נפלה בגינה, והיא התחילה לבכות, היה לה איזשהו שפשוף. מאחת ההדרכות הבנתי שלילדים ולמקרים כאלה, הכי מתאים לבנדר או שמן הצטה או לבונה. היה לי רולר של לבנדר בתיק, ממליצה לכל אימא, לכל בן אדם כמעט שיהיה לו את הרולר הזה בתיק. היא באה אליי, מרחתי לה את הלבנדר, ועוד לפני שהסתובבתי והכנסתי את זה חזרה לתיק, את הבקבוקון, היא פשוט כבר חזרה לשחק ולא הרגישה כלום. וכן, ואני יכולה להשוות את זה למצבים שלפני זה. עכשיו, כמובן, אני אשמח שתרשמו את שלושת סדרי העדיפויות הבריאותיים המובילים שלכם, כפי שאתם רואים כאן כרגע במצגת, וחשבו, כשאתם כותבים את זה, תחשבו כל אחד שחשוב עם עצמו, מה אתם רוצים לחוות פחות בחיים שלכם, כמו למשל אנרגיה נמוכה, שינה באיכות ירודה, עייפות נפשית, סטרס, לחץ, או לחילופין, תכתבו מה אתם רוצים יותר, כמו למשל יותר אנרגיה, יותר הרגשה מרוממת במהלך היום, או עיכול טוב יותר. כדי לעזור לכם לחשוב, אני אגיד לכם שרוב האנשים צריכים חיזוק של מערכת החיסונית, הרגעה וניהול מתחים. עכשיו, תנסו לחשוב מה אתם הייתם רוצים עבורכם. אתם יכולים לצלם את זה עם הטלפון ולנסות אחרי זה לחשוב בעצמכם מה אתם רוצים, מה הייתם רוצים באופן אישי עבור עצמכם. וכמובן אתם יכולים לכתוב מה הייתם רוצים עבור הילדים, ההורים, בן בת זוג, בשביל לחשוב על, בשביל שתוכלו להתמקד, ושנוכל לבדוק איזה מוצרים מתוך הארסנל הגדול הזה שנקרא דוטרה יכולים לעזור לכם. עכשיו, תרשמו את הנושאים שמעניינים אתכם באופן אישי, כן? תחשבו על עצמכם ואחרי זה על בני המשפחה. עכשיו, אני רוצה להראות לכם פה חלק מהמוצרים שיש בארסנל של דוטרה. ואני רוצה להגיד שדוטרה זה כמו איזה מיני מרקט, אוקיי? יש שם איזה כמה מאות של מוצרים שונים. אבל כאן, למשל, אתם יכולים לראות שיש תערובת לנשימה, אוקיי? בריס או אייר, שנקראת באירופה, תערובת לנשימה. יש דייג'סטזן, שזו תערובת למערכת העיכול. יש ווינטר גרין, שזהו שמן,
שהוא נותן איזשהו אפקט של חימום. זה היה פה בפנים. עושים איתו עיסוי. אוקיי, מישהו מדבר. שחור, שחור נמצא. עושים איתו עיסוי, אפשר לעשות איתו עיסוי בכתפיים ובצוואר, ופשוט לקבל איזושהי תחושת חימום ולהרגיע מקומות מתוחים. שמן עצתה, מי לא שמע שמן עצתה כמובן. לבנדר. סרניטי שזוהי תערובת להרגעה, אנחנו הרבה אוהבים להשתמש בתערובת הזאת כדי להירגע לקראת שינה, אוקיי? או בזמן השינה, תערובת מדהימה, אני אישית מאוד מאוד אוהבת את הריח שלה, בעיניי זה ממש כמו בוסם. כמובן השמן קוקוס המזוקק שדיברנו עליו, שזה בעצם שמן נשא, כן? ללא ריח ושהוא תמיד נוזלי. תערובת לעיסוי, אוקיי? שהיא נותנת רוגע, עיסוי שמעניק פשוט תחושה של רוגע, הלבונה שעליה אפשר לדבר כמה שעות רק על הלבונה, הלבונה זה מלך השמנים, אוקיי? מתאים באמת, עוזר לכל מערכות הגוף, פשוט אם אתם לא יודעים באיזה שמן להשתמש, קחו את הלבונה, וזה לא אני אמרתי, אלא דוקטור היל. עכשיו, הזכרנו כבר את דוקטור היל, כן? לימון, לימון מוסיף המון, זה כמו ברמה של התפוז, אני, הדבר הראשון שהערכתי בדוטר הזה היה הלימון, ואני לא אשכח את, את החוויה הזאת, אוקיי? זה פשוט כל כך טהור, כל כך נקי, כל כך חזק, כל כך מרומם ונותן אנרגיה, שאם לא חוויתם את זה עדיין, אז ממש, כאילו, תדאגו שתחוו את זה. וכמובן, יש את הטר הזיים, שזה חלק מהמחלקה של התוספי תזונה, שזה בעצם אנזימי עיכול, שהם תומכים בעיכול טוב של המזון, באמרת חומרי מזון לאנרגיה, וכך הלאה. אוקיי? אז זה רק חלק קטן מתוך הארסנל הכל כך עשיר של דוטרה. עכשיו אני רוצה להראות לכם עוד דבר. תראו, דוטרה, בכמה שנים בודדות, כן, קצת מעל עשור, הפכה להיות היצרנית הגדולה ביותר של ארומותרפיה בעולם. עכשיו, אם שואלים מהו המוצר מספר אחד של דוטרה, מה הייתם אומרים? לבנדר, נכון? או לבונה, או פפרמנט, כן? איזשהו שמן עצתה, משהו שאנחנו מכירים. אבל הנה אני כבר הראיתי לכם את התשובה ואתם יכולים לראות אותה. לא, מוצר מספר אחד של דוטרה הוא לא סתם שמן אתרי, אלא תוספי תזונה, שלישייה של תוספי תזונה שנקראים Lifelong Vitality, אוקיי, השלישייה הזאת, שזה בעצם ויטמינים ומינרלים או מולטיוויטמין, כן, שיש עם מינרלים, חומצות אמינו ואומגה 3 ואנטי-אוקסידנטים. והם כבר בתוכם יש שמנים אתרים. מה שקורה זה שבעצם הם נותנים ספיגה מרבית, והאנשים רואים ומרגישים תוצאה כשהם לוקחים את השמנים האתרים. לא במקרה, זה מוצר מספר אחד בעולם, כולל ארצות הברית, ואנחנו יודעים כמה קשה למכור ולשווק תוספי תזונה לאמריקאים. וכפי שאתם רואים, יש גם זיכוי מלא בהחזרת המוצר תוך 30 יום. זה לא במקרה, למה דוטרה יכולים להרשות לעצמם לעשות את זה? כי הם יודעים שאנשים מרגישים תוצאות. וכאן זה המקום שתשאלו את עצמכם, האם אתם לוקחים תוספי תזונה, האם אתם מרגישים תוצאה לאחר שאתם צורכים את התוספי תזונה האלה. עכשיו בואו תסתכלו כאן. בואו נדבר, נעשה קצת סדר, כי אמרתי לכם שבדוטרה יש, לא יודעת מה, כמה מאות של מוצרים. אז בואו תסתכלו, יש פה שלושה מדפים. שימו לב, הם בעצם מאורגנים לפי נושאים. המדף התחתון מייצג את הבחירה לייצור של הרגלים יומיומיים בריאים. כי בעצם הבחירות הקטנות שאנו עושים בכל יום, הבחירות הן עושות את כל ההבדל ביצירת תחושת רווחה כללית. המדף האמצעי מזמין אותנו להתרנן לעתים קרובות יותר באיזשהו טיפול עצמי קבוע, והמדף העליון עוזר לנו לקבל פתרונות בהישג יד כדי להיות מוכנים לכל דבר.
בואו נזכר במשולשים שדיברנו עליהם בעמוד הראשון. תארו לעצמכם שהם משתלבים עכשיו בתוך המדפים האלה, אוקיי? תארו לעצמכם שהחלק העליון, החלק הזה, הוא רחב יותר ומתמקד בניהול סימפטומים. כן, זה המדף העליון. בו יש לכם פתרונות למצבים שונים וממש עזרה ראשונה, אוקיי? לדוגמה, נניח שהייתם בחוץ בשמש, קצת יותר מדי, ולי יש פה אין ספור סיפורים כאלה, כי אני פשוט מתקלקלת בשמש, ואתם צריכים קצת לבנדר כדי להרגיע את האור, אוקיי? או שישבתם ליד השולחן כל היום, ואתם מרגישים שאתם צריכים קצת להרגיע עם ווינטר גרין, וכאילו כדי להפיק קצת מתחים. או שאתם כל היום הייתם בנסיעה, ואתם מרגישים קצת שחוקים אחרי הנסיעה הארוכה, ואתם זקוקים לקצת תמיכה, אוקיי? אתם רוצים קצת לחזק את הגוף עם קפסולות של אונגארד פלוס. עכשיו תחשבו על המשולש השני. המשולש השני שהוא רחב יותר בתחתית, עם התמקדות בהרגלים מכוונים, אוקיי? שהם עונים לצורכי השורש של הגוף, מה שדיברנו בהתחלה. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם שכמעט ולא משנה מה הכנסתם לרשימת העדיפויות הבריאותיות שלכם, מה שדיברנו ברשימה, ההרגלים היומיומיים, המוצרים שהם פה, סביר להניח שיהיו אחת התשובות למה שהכנסתם לתוך הרשימה, אוקיי? מה שנמצא פה. עכשיו, המדף האמצעי, הוא אפשר לקרוא לו מדף נדנדה, אוקיי? בין אם אתם מחליטים להשתמש בדי בלו, זה המשחה הזאת פה, לפני ואחרי כל אימון, או שבא לכם לחכות להשתמש כשאתם כבר לא יכולים לזוז, אוקיי? הלכתם לאימון ורק כי כואב לכם, אז החלטתם למרוח את המשחה, כן? הבחירה היא שלכם. או אתם יכולים להמתין ולחכות שיהיה לכם איזה לילה מאתגר שאתם ממש מתקשים להירגע וככה להיכנס לשינה האיכותית, ואז להשתמש בסרניטי, או להפך, אתם יכולים להפוך את זה להרגל ולהשתמש בסרניטי כל לילה. אז פה בעצם אני יכולה להזמין אתכם, לשאול את עצמכם, כל אחד בלשון יחיד, לשון את עצמי, כל אחד, כן? האם אני משתמש בקביעות בהרגלי המדף התחתון, כי אני רוצה להיות מחויב לאיכות חיים. או שמה שאני בעצם נוטה לעשות, עברתי לנקבה, זה לחכות ולמצוא את עצמי, מנסה לחבות צריפות עם המוצרים מהמדף העליון. המדף הוא תחתון, הוא בעצם איך שאנחנו מרוויחים את הבריאות שלנו, ומעדף העליון הוא האופן שבו אנחנו מקלים על אי הנוחות המתרחשת ברגע זה. והמדף האמצעי הולך לשני הכיוונים. ועכשיו, אחרי שראינו שהשמנים האתרים מספקים פתרונות עוצמתיים, טבעיים, בטיחותיים וגם נגישים לעצמנו ולכל המשפחה, בואו נדבר על איך מתחילים, אוקיי? אני רוצה להגיד שדוטרה זה בעצם מועדון של חברים, חברי מועדון, כל אחד יכול להפוך להיות חבר מועדון, ואנחנו גילינו שיש שלוש קבוצות של אנשים שאנחנו עובדים איתם, שהם חברי מועדון. הסוג הראשון של האנשים הם אלו שמאוד מאוד מתרגשים, והם אוהבים את האורח החיים הטבעי, הבריא, הללא רעלים, וכשהם נחשפים על הידע הזה, על המידע הזה שדיברנו עליו עכשיו, על הכוח של השמנים האתרים, הם לא יכולים לחכות ולהכניס את המוצרים האלה לבית שלהם, ולחלוק את זה עם כל בני המשפחה. ודוטרה תומכת בצורה נפלאה בלקוחות האלה, על ידי מתן הדרכות חינם, על אופן השימוש במוצרים של החברה, עם כל מיני מבצעים מגניבים, עם תוכנית תגמול נדיבה ללקוחות נאמנים, שהם צוברים נקודות, והם פשוט נהנים להיות חברי מועדון. הקבוצה השנייה של האנשים, הם האנשים שמקשיבים וחושבים, אוי, גם אמא שלי צריכה את השמנים האלה, או אני רוצה שגם חבר שלי ידע על המוצרים ועל התוספי תזונה האלה. האנשים האלה באופן טבעי רוצים לחלוק את מה שהם אוהבים. ודוטרה תומכת בסוג של האנשים האלה, בקבוצה הזאת של האנשים,
על ידי תגמול, פשוט נותנים תגמולים לאנשים שחולקים את המוצרים על ידי עמלות, אוקיי? התגמול הוא עמלות. ומכיוון שהאנשים האלה בדרך כלל חולקים לאורך זמן כי הם מרוצים, הם יכולים להרוויח מספיק כדי לשלם עבור המוצרים שהם בעצמם רוכשים עבור עצמם כל חודש. ואני רוצה להגיד לכם שהיום יש כמה מיליונים של אנשים בכל רחבי העולם שמקבלים את המוצרים של דוטרה בדרך הזאת. זאת אומרת, הם לא משלמים על המוצרים, פשוט סיפרו לעוד כמה אנשים והם נהנים מהמוצרים שהם רוכשים על ידי העמלות. אוקיי? והקבוצה השלישית של האנשים הם בעצם האנשים שהם מקשיבים וחושבים. זה מה שאני רוצה או רוצה לעשות. אני רוצה לשנות את חייהם של אנשים על ידי הדרכה על הכוח של השמנים האתרים התיאורים האלה. ודוטרה מתגמלת את הקבוצה הזאת של אנשים באמצעות תוכנית תגמול באמת נדיבה להפליא, ומכיוון שהאנשים האלה מחנכים ומדריכים ומשתפים אחרים על כל מה שדיברנו עכשיו, הם יכולים להרוויח מספיק כדי להשלים את ההכנסה שלהם, או אפילו לחוות קצת יותר שליטה על הכספים שלהם ועל הזמן שלהם. וכאן אני רוצה להגיד שאני שייכת לקבוצה הזאת, וכיום דוטרה היא העסק המרכזי שלי, ואני מתפרנסת על ידי דוטרה, על ידי זה שאני עושה טוב לכל מי שרוצה, ועל ידי זה שאני עוזרת ומשתפת ומדריכה כל מי שרוצה. להשתייך לכל אחת מבין שלוש הקבוצות שדיברנו עליהם עכשיו. ואלו מכם שמקשיבים עכשיו, ששייכים לקבוצה השנייה או לקבוצה השלישית, בבקשה, צרו קשר עם מי שהזמין אתכם היום להדרכה, או צרו קשר איתי, ונשמח לעזור ולתת פרטים נוספים ותמיכה. אוקיי? בנוסף, ולא פחות חשוב, אני רוצה להגיד, שכל הרכישה של שמן אתרי של דוטרה, משנה את החיים של המגדלים ושל הקהילות שלהם. אם חשבתם פעם, איך אתם יכולים לעזור גם לעצמכם וגם לעולם, הנה לכם השילוב המנצח. כי באמת שתמיד יש את הצד השני של הבקבוק. הייתי יכולה לדבר על זה שעות, כי זה נושא שמרגש אותי, נושא שממלא אותי, נושא שנותן לי, שאני מודע כל יום על ההזדמנות הזאת להיות חלק מדוטרה, כי אני יודעת שאני לא סתם נהנית, אני בעצמי והמשפחה שלי, כל פעם שאני רוכשת בקבוק, אני עוזרת לעולם להיות טוב יותר, אוקיי? עכשיו, איך מצטרפים למועדון הלקוחות של דוטרה? אני לא סתם שמתי לכם את הדוגמה, התמונה הזאת, זו תמונה שיכולה להראות לכם ככה ממגוון המוצרים, לראות כאילו חלק של המיני מרקט הזה. אז ככה, כמו שאתם יודעים, לכל דבר יש מחיר כמונאי, אצלנו יש גם מחיר סיכונאי, ואני הולכת לספר לכם על מחיר שהוא מתחת למחיר סיכונאי. כמובן, הדרך הראשונה היא המחיר הכמונאי, זה המחיר הגבוה, והדרך היקרה ביותר לקנות, אבל היא אפשרות מצוינת עבור מישהו שרוצה לעשות רכישה חד פעמית. אני רוצה רק את זה, אני מוכן לשלם על זה מחיר גבוה, וליהנות רק מהמוצר הזה. בדרך כלל זה לא נשאר פה, כי רוב אנשים שמנסים שמן אחד הם רוצים יותר. הדרך השנייה היא במחיר סיטונאי. מה זה אומר? בדומה לזה שאתם מייצרים לעצמכם איזשהו כרטיס מועדון ברשתות הגדולות, ככה זה גם בדוטרה. אתם יכולים להירשם כחברי מועדון, זה עולה 20 יורו או 100 שקלים, וזה נותן לכם באופן אוטומטי 25% הנחה. זה בעצם המחיר הסיטונאי, אוקיי? והדרך השלישית שהיא מתחת למחיר סיטונאי. ועכשיו אני הולכת להסביר. מכיוון שלמדנו על זה שאנחנו נצטרך בבית יותר מבקבוק אחד, אוקיי? אלא מגוון יותר גדול של מוצרים, ויש לנו גם כמה מחלקות, ואנשים שרוצים לחיות חיים ללא רעלים, בוודאי ובוודאי ירצו להכניס לבית שלהם קצת יותר מוצרים. אז בידיעה הזאת,
דוטרה יצרה ערכות הצטרפות, שהן בעצם יוצאות זולות יותר מקנייה של כל המוצרים בנפרד, אוקיי? ואני אומרת שהן יוצאות יותר זול מהמוצר הסיפונאי שלהם, אם קונים אותם כערכה. הם הרכיבו כמה שילובים מאוד פרקטיים, וככה בעצם הוזילו עוד יותר את המוצרים. בעצם כשאתם מצטרפים עם ערכת הצטרפות מוכנה, דמי החבר שהזכרתי קודם, דמי החברות של ה-20 יורו, 100 שקלים שלכם, הם כבר כלולים בתוך הערכה, ולרוב היא בכל זאת יוצאת זולה יותר מאשר אם הייתם קונים את המוצרים האלה בנפרד. וככה בעצם אפשר לרכוש עוד מההתחלה במחיר שהוא נמוך יותר מהמחיר הסיכונאי של המוצרים. אז בואו נראה כמה ערכות, אוקיי? אני מתחילה מהערכה הגדולה, הערכה העסקית, אוקיי? זאת ערכה שפונה לכל מי שרוצה לעשות שינוי בכל תחומי החיים שלו בבית, כולל מוצרי ניקיון, קוסמטיקה, טיפוח אישי, טיפוח השיער, בריאות הפה, איזון רגשי, תוספי תזונה, וכמובן בתוך התיק החום הזה שהוא נפתח ככה בשלושה מפלסים, ישנם משהו כמו 80 בקבוקים שונים עם 80 מטרים, אוקיי? לערכה הזאת יש גם בונוסים נוספים, שזה בעצם קפיצה באחוזים שאתם צוברים בחזרה מההזמנה האישית שלכם, בחזרה בנקודות מוצר, נקודות שאתם יכולים להפוך למוצרים, וזה חלק מתוכנית הנאמנות של דוטרה, שבעצם כל מי שהזמין אתכם יכול לספר לכם איך אתם יכולים להפוך להיות לקוחות נאמנים, וככה ליהנות מעוד דברים ממש ממש מגניבים, כחלק מזה שאתם חברי מועדון, אוקיי? בערכה הזאת גם מקבלים עוד 400 נקודות מוצר, נקודה שווה לדולר, זאת אומרת 400 דולר בחודש לאחר מכן, שאותם אתם יכולים להפוך למוצרים אחרים. שימו לב, יש פה גם משחת שיניים, גם סבון נוזלי לכביסה, גם סוכריות, וגם עוד ועוד ועוד, אוקיי? וכמובן את ה-Life Long Vitality, מוצר מספר אחד של דוטרה. עכשיו, ערכה אחרת, שתי ערכות אחרות שאני רוצה להראות לכם, זה בעצם אותם שמנים, אותם 10 שמנים שאתם רואים בצד שמאל ובצד ימין, רק שבצד ימין זה הבקבוקים הקטנים של ה-5 מיליליטר, ובצד שמאל זה הבקבוקים הגדולים של ה-15 מיליליטר, חוץ מהדיפ בלו שדיברנו עליו שהוא הקטנצ'יק, ודיפוזר, מפיץ ריח, שהוא כלי שאתם חייבים שיהיה לכם בבית, אוקיי? מפיץ ריח, אני כיום יש לי אחד כזה בכל חדר, זה כלי שאתם חייבים שיהיה לכם בבית. עכשיו, בערכה הזאת יש 6 שמנים שהם מונו, זאת אומרת יחידנים, ו4 תערובות, שהם לפי מערכות, אפשר להגיד ככה, מערכת נשימה, מערכת עיכול, מערכת חיסונית, ובעיות, ומערכת של שלד בשרירים. עכשיו, אני מראה לכם עכשיו ערכה שהיא בערך באמצע, שזו הערכה, לא יודעת, הערכה שהייתי ממליצה לרוב האנשים להתחיל איתה. זו ערכה שנקראת פתרונות טבעיים, כמו שנקראת המצגת כולה, וזו ערכה שמשלבת קצת מכל מקום, כן? קצת מכל מחלקה שדיברנו עליה, ככה שאפשר לטעום מכל אחד, ואחרי זה לאט לאט ככה לאסוף את כל שאר המוצרים לבית, וליהנות מכל המגוון המדהים הזה של מוצרים שנקרא דוטרה. עכשיו, לסיום, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שהייתם כאן, שהקשבתם, זה לא מובן מאליו דרך אגב, ואם יש לכם באמת שאלות לגבי איך מצטרפים לדוטרה, איזו ערכה הכי מתאימה לכם, איזה מוצרים הכי מתאימים לכם, צרו קשר עם הבן אדם שהזמין אתכם והוא ישמח לתת לכם פרטים, תכתבו לו הודעה, תקבעו איתו שיחת זום או שיחת טלפון או אפילו פגישה אישית, ותבדקו מה הכי מתאים לכם, איך אתם יכולים להתחיל או איך אתם יכולים להתקדם, וביחד כקבוצה אנחנו נצליח לעשות את העולם טוב יותר, וגם לפתח עסק
מדהים, שזה שילוב מנצח. אז תודה רבה לכם, ולילה טוב. תודה רבה ליקרה, מדהים היה. תודה רבה עליה, ממש נהדרת. תודה, תודה, תודה רבה לכם. תודה שהייתם פה. מאוד מרתק.